וטיסוב עכשיו מאבד את הכדור הזה למתן נאור. חג'אג' בצד השני, נאור ינסה לגמור את זה, לא גומר את זה. רייט לא מגיע לכדור הזה, קורנף שם במאבק, זהו חג'אג' עכשיו, מול שלושה כחולים, לובין, מסקביצ'וס, לשלה, שלה זה נכנס, איזה יופי. סל של מומנטום, סל של מומנטום. הרגע הנכון נעצת אותו. גרין. לובין. עובר את איקונומו, הולך אל הסל, איזה יופי של סל! ליאו לובין מרים גם את אוסישקין שמריע למבצע גדול. אלה דברים שיש לליאו לובין, השאייה באוויר, שים לב, מתחת לחישוב, תראה את השאייה. עובר בין שניים, אמא של רוסי, הרוסים יכולים להשוות, אולי אפילו לעלות ליתרון ראשון אחרי הרבה זמן. ניני סבלייביץ' שם נעצר בחסימה, זה יישאר של דינמו. איזה גד של מתן. מתן האור לקח את... ניני סבלייביץ'. הפועל תל אביב עושים טעות. כל פעם שיש פיק אנד רול הם עושים חילוף, נכון? שהם יכולים לעשות את החילופים האלה, אבל צריכים להשאיר שחקן אחד. אור חג'אג' וקיץ'. נאור. וקיץ'. פסקביצ'וס חופשי מחוץ לקשת, ופסקביצ'וס קופר את השלושה החשובה הזו. שתי הקבוצות נראות מאוד מאוד איפה, גם בהגנה. פאנל פור, חבר'ה, פאנל פור! המשחק הזה יוכל לרצפה לא פחות מאשר באוויר. ליאו חוזר, ליאו בן. פסקביצ'וס היה בעמדת זריקה מתבקשת, משום מה החליט להסתובב ולתת לשלושה לנאור, ודיעבד, רק טוב עשה. לובין. קצת, אני לא אספר לו, אל תדאג שימון. די, נאור. פתאום השתתקת, פחדת, התבעו אותך על קצת כסף. בבקשה מנאור. בבקשה! מה תגידו על מתן נאור? מאסטרו מתן נאור. היום בכל פינה. שלוש מ-5 ל-3. בכל פינה. עכשיו דומני. אל הסל דומני, ועושה את הנקודות, יש כאן גם עבירה. דומני היה עכשיו במאצ'אפ מול הוקיץ' והוא יותר מהיר ברגליים. עבירה רביעית להוקיץ'. עבר אותו והעזרה הגיעה מאוחר מדי, קיבל גם את הפאול. משאיר אותו ללובין. מתן נאור לשלשה, הוא פשוט גדול הערב, הוא פשוט גדול. הוא חב וצריך ללכת עליו יותר. יתרון 2 להפועל תל אביב, 74-72. איזה רעש כאן באוסישקין. אני לא שומע את עצמי, אני מקווה שאתם שומעים. כמרשיץ' יורה את זה, הכדור שלו בחוץ. מי על הכדור החוזר? מתן. הנעת כדור של הפועל מסביב באזורית. מתן נאור נשאר לבד, שהוא חופשי ויש לו חצי שנייה ליישר מבט ליד אל הסל. הוא שם את זה. אנחנו עם 71% מן השדה, 6-9 מן הקו. והוא מדייק בכדור הראשון. יכול להיות שהוא יחקיד בכוונה. כדור שני הולך פנימה, הרוסים רחוקים רק 2 מהפועל תל אביב, 21 שניות. בוודאי תהיה כאן עבירה, הנה היא באה על ליאור לובין. ארז מניח, ארז מניח אולי של ליאור יקלה. כדור ראשון של לובין טוב. הרוסים לא צריכים ללכת על שלושה עכשיו, כי זה, אם ליאו קולע את זה, הם צריכים שתי התקפות. אבל אם הוא מחליט שלושה משווה משחק. נכון. אבל ליאו לא יחליט. גם זה טוב לגרין, ליובין כמובן, והפועל תל אביב ביתרון של 4-18 שניות אחרונות. מרשיץ' לוקח זריקה ל-3, הכדור שלו בחוץ. חג'אג' לוקח את הכדור החוזר, הרוסים ממהרים לעשות עבירה. והשעון נעצר על 9:10, והפועל כבר חוגגת. חילוף גדול של ארז או לא עם דור חג'אג'? כל הקהל על הרגליים. תשמעו את אוסישקין, גבירותיי ורבותיי. אתה מבין, חג'אג' נכנס למקום ריידו, אמר להם תוסע לגרש, לוקח ריבון, לקח את הריבון. גבוה וגבוה. דור חג'אג' על קו העונשין, כדור ראשון, הולך טוב, וליאו לובין כבר מרים את האגרוף למעלה. הוא יודע מה שיניב גרין יודע. הפועל תל אביב חייבת הרבה מאוד לאיש הקודם שראינו בתמונה, מתן נאור. בוא נהיה עם 9 השניות האחרונות, עכשיו לא צריך לעשות עבירה בשום פנים. 82-76, חג'אג' עושה אותה. בסדר, 4.5 שניות. מייקל רייט יחזור.
לריבאונד, ארז יודע שיש סיכוי טוב שמילי סבלייביץ' יפקיד בכוונה את הזריקה השנייה כדי לשמור את המשחק חי, והוא רוצה ריבאונד. תשמעו את אוסישקין מודל לגיבור הערב הזה, גיבור העלייה לפיינל פור, מתן נאור, ערב ענק לשחקן הזה עם 14 נקודות, 4 שלשות. שחקן המצטיין ללא ספק של המשחק. חד משמעי. 4.5 שניות, עבירה על חג'אג'. ג'וב ירד ל-3 עשיריות. עד השנייה האחרונה, ככה ראוי, ככה נכון. כל הקבוצות של צביקה כאלה, צביקה לא מבטא על השנייה האחרונה. אם היית רואה אותו יורד מהאוטובוס עם הרוסים, היית מבין שהבחור, מתחילת המשחק, צביקה הגיע כדי לנצח. הפנים שלו, הריכוז שלו, המתח שלו, הוא מקרין את זה על השחקנים. עכשיו להפועל אסור בשום אופן לעשות פאול, בין אם דרור חדד קולע או לא, לתת לשעון, לכל היותר הרוסים יעשו את צהל והמשחק יגמר. נו, אז זה טוב, והפועל תל אביב ב-80. זריקה האחרונה, מרשיץ הולך אל הסל, עושה את הנקודות, בירותיי ורבותיי. אחרי 16 שנים, הפועל תל אביב עולה לחצי גמר גביע אירופי. בפעם האחרונה אלה היו לינטון טאון, סלוון מרסר, חיים סלוטיקמן, עמוס פרישמן. נא להכיר גבירותיי ורבותיי, הערב ליאור ליובין, מתן נאור, פסקביצ'וס, בוקיץ', הם הגיבורים החדשים, והפועל תל אביב נוסעת לפיינל פור, הישג ענק למועדון הזה ולארז אדלשטיין.